תודה רבה. תודה רבה. אם אתם נוהגים לדבר בחופשיות בהודעות פרטיות בפייסבוק ובוואטסאפ, תקשיבו לזה. בית משפט חייב אדם בתשלום של 18,000 שקלים לאחר שבהתכתבות פרטית בפייסבוק עם קרובת משפחתו הוא כינה אדם אחר גנב. הנה עורך הדין שלומי ויינברג, יושב ראש ועדת לשון הרע הארצית בלשכת עורכי הדין, שגם הגיש את התביעה בשם הנפגע. בוקר טוב. זאת אומרת, בן אדם דיבר עם מישהי, קרא לאדם שלישי גנב. איך האדם השלישי אגב נודע לו על כך? היא מסרה לו פשוט העתק של ההודעה. זאת אומרת, למעשה, אותה גברת שדיברו איתה מסרה את ההודעה. למה עשתה את זה? יש ברקע איזשהו סכסוך משפחתי שהוא פחות מעניין בקשר להוצאת ספר מסוים. הסכסוך המשפחתי הזה הוליד, נקרא לזה ככה, דם רע בין הצדדים, וכתוצאה מאותו דם רע, אז בהודעה פשוט נאמרו דברים מאוד קשים. פשוט נאמרו שם מילים כמו גנב לא קטן, סתם, על רקע ששום דבר. ואותו בחור שקיבל... אבל זה בדיוק העניין, זה סתם, על שום דבר, לא? איך מפה ועד תביעת דיבה בבית משפט, הבן אדם זוכה. בואו נחשוב, הילה ואברי, שהיה כתוב שם לדוגמה שהוא אנס, חס וחלילה, או רוצח. האם היינו עוברים על זה לסדר היום? העובדה שנאמר שם, שנאמרו המילים גנב לא קטן, זה מילים שלא צריך לעבור עליהם לסדר היום. יכול להיות שהסכסוך ברקע של הדברים... אבל היום עוברים לסדר היום על כל המילים, לא? אני חושב שהשיח... כזה? דיברה פה חברת הכנסת גמליאל, השרה גמליאל, על השיח שמתדרדר, על קמפיין החרדקים. אני מייצג שם את הקצין החרדי שעשו עליו שיימינג, הקמפיינים השליליים שמבוצעים היום באינטרנט, השיח האלים שיש היום במרשתת. הגיע הזמן, אני חושב, שאנחנו כחברה, ואנחנו גם כקהילה משפטית נבוא וניתן את דעתנו על הנושא הזה. היום השיח מדרדר ברשתות החברתיות, הטוקבקים האלימים, השיח האלים. יכול להיות שכן, באמצעות פסקי דין כמו פסק הדין הזה, שהוא פסק דין נכון וראוי, אנחנו נעצור את האלימות הזאת. זה גם בא לידי ביטוי בתגוביות. איפה נמדח הגבול? זאת אומרת, אם מישהו קורא, יש כללה נפוצה שמדברת על עיסוק, בדרך כלל של נשים, זה גם נחשב לשון הרע? בנסיבות מסוימות. זאת אומרת, אם אומרים על מישהי שהיא נפקנית, סליחה, על הבוטות, אז זה עלול לחשב כלשון הרע. אבל אם אומרים על מישהי שהיא בת של... כמו שופט, השופט בן של, זה כמובן משהו שיהווה גידוף שלא יקים מילה מכוח החוק. כל דבר לגופו. למה? האמא גם יכולה לתבוע. נכון, אבל אם אפשר להבין... אבל זה מטביע לשון שאין מאחוריה... גם גנב. אם אפשר, אני חושב שכשאומרים גנב לא קטן, ואפשר להבין מהדברים, מרוח הדברים, שהכוונה היא לתיאור עובדתי ולא לאיזושהי אמירה שנאמרה סתם באוויר, אז במקרה כזה תהיה לנו עילה מכוח החוק. בוודאי שכאשר יש האשמות קשות, האשמות בהטרדות מיניות, באונס, כאשר יש מתחרה עסקי שרוצה לחסל מתחרה עסקי אחר, והוא מאשים אותו בדברים קשים, ויכול לגרום אגב לאובדן כספי מאוד גדול, שלפעמים עסקאות של מיליונים. אנחנו לא מדברים על מרחב הכללה, נכון? המרחב הכללה נשאר עדיין בלתי מטופל, למרות שבעיניי חבל. אבל לקלל מותר להגיד... תלוי, לא מדויק. הפסיקה קובעת שכאשר מדובר בכללות שהן ברף הגבוה, ואפשר להבין מהכללה שמדובר בכללה שנועדה לפגוע והיא פגעה, או עלולה הייתה לפגוע, במקרה כזה בתי המשפט כן יפסקו את פיצוי. אבל כל מקרה לגופו, צריך באמת להבין את הקונטקסט של הדברים. בואו נדבר באמת על קונטקסט הדברים, כי כאן לא מדובר באיזה מישהו שיצא במודעות, פשקבילים בכל רחבי העיר, פה מדובר בהודעה פרטית בין שני אנשים. לחלוטין, אבל גם כאשר יש הודעה בין שני אנשים, בואו נחשוב שבהליכי גירושין לדוגמה, אישה כותבת על הגרוש שלה שהוא אלים כלפי הילדים, והיא כותבת את זה לצד ג'. האם אנחנו לא רוצים להקים אחריות מכוח החוק? בוודאי שכן. לפעמים גם אמירה שנאמרת כלפי אדם שלישי היא אמירה שיש לה הרבה מאוד כוח. ובמקרים מסוימים אנחנו לא יכולים לעבור לסדר היום. במקרים מסוימים כוחה של המילה הכתובה, וזו מילה כתובה, היום במסנג'ר זה גם מילה כתובה, יכולה להיות רב. אנחנו בהחלט צריכים לקבוע אחריות במקרים המתאימים. 18,000 שקלים, זה ראוי בעיניך? אני חושב שבנסיבות האלה זה ראוי. אני מניח, ייתכן, כך שמעתי, שהצד השני הולך להגיש, הצד המפסיד הולך להגיש ערעור לבית המשפט המחוזי. אני חושב שזה פסק דין נכון, פסק דין שנשען על הדנים מאוד מאוד יצוקים מבטון, ונראה אם זה יגיע לבית המשפט המחוזי. האם אתה צופה גל של תביעות בעקבות התביעה הזו המוצלחת? אנחנו ערים לאחרונה בכלל ללא מעט תביעות בלשון הרע שמוגשות לבתי המשפט. אני חושב שיש הפנמה בבתי המשפט היום, שגם הפרסומים בפייסבוק, גם בוואטסאפ, גם בתגוביות, גם בפוסטים בוודאי, יש כוח רב לרשת. היכולת לשרשר, לשתף, להפיץ, העובדה שזה דברים עוברים כאש בשדה קוצים, היום בתי המשפט יותר ויותר מפנימים את הכוח של המילה הכתובה, ואנחנו באמת רואים התייחסות בפסיקה, וגם עלייה בגובה הפיצויים. עורך הדין שלומי ויינברג, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה לכם. אני רוצה להגיד שיש
תראי, היום מדינת ישראל היא המדינה שיש בה הכי הרבה עורכי דין לגולגולת בעולם. ואנחנו רואים שעורכי דין מחפשים במה להתעסק. למשל, הייתה לי שיחה שלשום עם אדם שמעסיק עובדים זרים בתעשיית המסעדנות, והוא מספר שכל עובד זר, לאחר שעוזב את העבודה, מיד מגיעה תביעה מעורכי דין שפזורים כחול אשר על שפת הים, מחפשים עבודה. אני חושב שנדמה לי שדווקא הערוץ הזה הוא ערוץ ראוי. סוף סוף משהו שיכול לתקן את החברה, ולא רק לשתות אדם לאנשים מפה ומפה. לגמרי. אוקיי. תודה רבה. דווקא במהלך חופשת הפסח, כשאלפים